שלום, אנחנו נתקדם את הרשימה מה עוד נקרא נכסים ועסקים שמתיר לבן אדם לקחת הלוואה מהבנק בהיתר עסקה, כי הבנק יהפוך להיות שותף בנכסים שיש לך. אז מי שאין לו דירה או השקעה של עסק, מה עוד יכול לחשב כמו עסק? אז שואלים, בן אדם שעובד במקום, אחד אומר מה אתה רוצה? אני עובד במקום ואני מתפרנס מאוד יפה שם, מקבל משכורת יפה, אז אני מרוויח, אז אני יכול לשלם ריבית לבנק. התשובה היא, זה לא נחשב, כי איפה הבנק הופך להיות שותף? אם יש לך נכס ועסק, אז לקחת מהבנק 100,000 שקל, אז הבנק הפך להיות שותף ובעלים בעסק שיש לך, או בדירה שיש לך, ולכן הוא קבל רווחים מול 100,000 שקל. אבל אם אין לך עסק ונכס ולקחת 100,000 שקל, איפה הוא נהיה שותף? זה שאתה מרוויח מכל מיני מקומות, זה לא קשור לכסף שהוא נתן. מה זה קשור? ואם זה קשור, הוא לא הפך להיות שותף בחנות נעליים שיש לך, ולכן את הרווחים שלו. הוא לא הפך להיות שותף בתכשיטים שיש לך, שזה הפך להיות של המלווה, ולכן הוא מקבל רווחים. אתה פשוט רוצה לתת לו רווחים. אז ודאי שזה ריבית. אמנם ישנו שיטת שואל ומשיב. שהשואל ומשיב מגיע והוא מחדש, שבן אדם שאין לו איפה להכניס את המלווה שותף להיות בעלים, אבל על ידי הכסף שלו גרם לך להרוויח. למשל, הוא מביא דוגמה, בן אדם שרוצה לצאת לעבוד להיות מלמד בחיידר, והרי הרמב״ם פוסק שאסור להיות מלמד בחיידר, לבן אדם שאין לו כל יישוב הדעת להשקיע בילדים, בתלמידים, אחרת איזה ילדים יגדלו לנו חד וחלילה, אם אין יישוב הדעת לאותו מלמד. צריך יישוב הדעת להיות מלמד, מרביץ תוירי ברב בעזרת השם. אז ולכן, אז הלך בן אדם ולקח הלוואה ממישהו כדי שיכל לקבל את המשרה של מלמד, כי עם ההלוואה הזאת הוא מחסל את החובות, מקבל יישוב הדעת, ואז הוא יכול לקבל משרה חדשה שמביאה לו 8,000 שקל בחודש. אומר השואל משיב, יוצא שמהלוואה שלי שחיסיתי לך את החובות, שתפסיק לגלגל חובות, רק על ידי זה יכלת לקבל את המשרה ולהרוויח 8,000 שקל, תן לי חצי מזה. אז הוא טוען שזה מועיל, אבל למעשה צריך לדעת איפה הפכת להיות שותף? אותו רעיון הוא מדבר בזמנו, בן אדם חיתן בת, אז הוא אומר, לא היה לו כסף לחתן בת, אז הבת חיה על חשבונו. צריך לשלם לה מזונות, ביגוד, הוצאות, הרבה מאוד כסף. כי הוא לא יכול לחתן אותה, אין לו כסף. הלך מישהו מלווה לו כסף, בוא תחתן את הבת שלך. הוא מחתן אותה, ואז הוא מתפטר, הוצאות של מזונות, ביגוד וכל מיני דברים אחרים. אומר השואל למשיב, אתה מרוויח מהכסף שלי? ולכן תן לי את הרווחים. הוצאות לבת כל חודש מ-1,000 שקלים, תן לי 500 שקלים. היום זה הפך להיות משהו אחר, היום בן אדם מחתן בת, הוא לא מרוויח הוצאות, הפוך, הוא מכניס עוד חתן הביתה, עולה לו כפול הוצאות. טוב, ברוך השם, אבל צריך לדעת בחינה רעיונית, בזמנים ששואל מישיב, זה חסך לו כסף. אז הוא מחדש שזה מועיל ליתר עסקה. למעשה, נגד השואל מישיב, הרבה מאוד נחלקו, אמרו, מה פתאום בשום פנים? איפה הפך להיות המלווה שותף? שזה הופך להיות הרווחים שלו. הוא הלווה לך והוא גרם. זה לא גרום בנזיקין. מה זה? הוא גרם. אז זה לכן, זה מחלוקת הפוסקים. ולמעשה, בצירופים נוספים, ובדוחק, ובדיעבד, אפשר להסתמך על זה. אבל לכתחילה ממש, זה לא שיטה שנוקטים אותה לא לכתחילה. ולא נהגים שבן אדם ילך ויקח הלוואות, אם אין לו עסקים, רק שעל ידי הכסף, הוא מרוויח. אבל צריך לדעת, זה רק במקרים שדיברנו. אבל היום, אברך לומד בכולל, ויש הלוואות בבנק, אין לו נכסים. אומר, מה הבעיה? אבל אני מרוויח כסף מהכולל. זה יעזור? ודאי שלא. מה קשור הכסף מהכולל לחובות שלך? אם יש לך חובות, אתה לא יכול להיות בכולל? הפוך. שבה אברכים שבכולל, יש שם חובות, מה זה קשור? רק אם זה קשור, כי הראש כולל לא רוצה להכניס אותך, זה כולל שמשלמים הרבה מאוד, ואם יש לך חובות, הוא לא רוצה להכניס אותך. אז הוא ילווה לך כסף. לחסות לך את החובות, ועל ידי זה, או אתה נחס בכולל, בסדר, אז אפשר להגיד את זה, זה לא הדברים השגרתיים שלנו. גם עבודה רגילה של היום, מה זה קשור? בן אדם עובד, ונתת לו הלוואה לחסות חובות אחרים שיש לך. מה זה קשור לעבודה שלו? צריך כמו בדוגמות שנתנו, שמדבר של משיב, שרק על ידי הלוואה יתאפשר לך עבודה הזאת, ולכן הוא מחותן בתוך אותו רווח, ולכן לפחות של משיב, הוא יקבל חלק מהרווחים. טוב. מה קורה עם בן אדם שיש לו מניות, השקעות בשוק ההון? ודאי, השקעות מאוד טובות.
מניות זה בעלים, שאתה הופך להיות בעלים של אותו חברה, של חברת קוקה קולה או טבע או כל חברה אחרת. אז אם בן אדם יש לו מניות וזה שווה כסף, נכון? אז למעשה מניות זה נחשב לכל דבר בעניין. אנשים שואלים מה קורה בן אדם שאני פתחתי תוכנית חיסכון בבנק ומקבל רווחים. ביתר עסקה, איך מותר לקבל ריבית מהבנק? ביתר עסקה, כי אני שותף בעסקים שלהם. אז יש לי עסקים של הבנק. אז אני גם יכול ללוות מבנק אחר, ואני אכניס אותם שותף בנכסים שיש לי מאותו בנק. זה נכון? אולי ברעיון כן, אבל בפועל לא. למה? כי הרווחים שאתה מקבל מהבנק, כמה זה? אחוזים קטנים. מה אתה משלם לבנק? אחוזים גבוהים. איך אתה יכול להבטיח לבנק אחוזים גבוהים? יש לך סיכוי להרוויח מעסקים של הבנק אחוזים גבוהים? מה פתאום? הבנק אומר לך, אני אתן לך רק 0.5%, 1.5%. איך אתה מבטיח 6%? אז מהכיוון הזה זה לא יעבוד. כי הנכסים שיש לך אין לה סיכוי לקבל את הרווחים שהבנק בעצם דורש ממך. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.